לא שומע. עכשיו לעינה, אני מעריץ מאוד גדול שלך באמת, ואני אוהב לשמוע אותך, ושאני נוסע באוטו אני שומע הקלטות שלך. אני לא שם כיפה על הראש, אבל אני יש לי תארת שמיים שלי, ואני מחובר לאלוהים שלי בכל נפשי ובכל מועדי. יום אחד באוטו שמעתי קלטת שלך ששואל אותך מישהו על נרקומנים שעומדים בצומת ומקבצים דבות, והוא שאל אותך מה לעשות עם אותו נרקומן, אם לתת לו צדקה את הכסף או לא לתת לו. איך יש את זה? אני חושב שישב עם יוסף בית סוהר, שר האופים, אמר לפרעה את חטאי, אני מזכיר היום, אני נרקומן שעבר, ואני מאוד נפגעתי, נגע לי ללב המילה שאמרת לו. הוא אמר לך, אבל אם אני לא אתן לו הוא ילך לגנוב, והרגילו אותי מהבית, בן אדם מושיט לך יד תן לו. אז אתה אמרת לו תן לו 10 אגורות. אני הייתי שם פעם, וזה, מה זה אני הרגשתי? את המילה הזאת, כל כך חרה לי מה שאמרת. למה לתת לו 10 אגורות? אולי אנשים פה לא יודעים, נרקומן זה בן אדם חולה במחלה ארורה שיש בה מכוחו של הסטן, כמו חולה סרטן וכמו כל מחלה. אני היום נקי, אני לא שותה גם אלכוהול, עוד מעט 18 שנים. אני עוזר לנרקומנים. אני לא רוצה לגזול זמן, אני עוזר לנרקומנים. אני היום כמעט 18 שנה, אנשים פה יודעים, מכירים אותי כל הארץ. אני הולך על בסיס יומיומי, כל יום בשעה 8, למרכזי גמילה, לקבוצות תמיכה של נרקומנים. אני לוקח נרקומנים, אני הולך לבתי כל בתי סוהר בארץ ללא תמורה, ועוזר לאנשים לתת להם תקווה ואמונה להחיות נשמות, כמו שאתה אומר, כי לנשמות האלה יש ילדים אומללים, כמו שהילדים שלי היו פעם אומללים שאני הייתי בסמים. ואני ציפיתי ממך, אתה יודע שאני עובר נרקומן ואני רואה אותו בצומת, תודה לאל איפה שאני עומד היום, אני נותן לו את השקל, ואני אומר לאלוהים, מהנשמה, אלוהים יודע, אני מתפלל בשבילך. לא להגיד תן לו 10 אגורות, תן לו את השקל, ואלוהים ייתן מקום שני, ככה אני מאמין. היה עובר אחד עם סוברו לפני, עכשיו עובר גם מסתובב ברחובות, נשמות, יהודים צדיקים, בן אדם חולה, אישה חולה, תביאו תרומה. כל פעם הייתי רואה אותו, הייתי נותן לו 20 שקל, 20, לא חסר לי כלום, תודה לאל. היום הוא נוסע על מזדה, הוא היה בעם סובר. היום הוא נוסע על מזדה, צדיקים בני צדיקים. אז אני לא יודע מי יותר צדיק, הנרקומן זה או ההוא. אני אומר מהמקום שלי, ואני חי את הנרקומנים, אנשים יודעים, כבר 18 שנה, אני יכול להגיד שאני בשנה מינימום, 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 50 איש מחזיר מהעבדות הזו של הסמים, ממשפחות הרוסות ואומללים שילדים, לוקח את האוכל של הילדים לקנות סמים, אני מחזיר להם נשמות, אני נותן להם את חיית המתים, את מה שהם לא מאמינים. אז אני אומר לא לתת להם 10 אגורות, תן לו את השקל ואלוהים ייתן. אני לא יכול להטיף מוסר, חס וחלילה. שמעתי נשמה, עכשיו אני אגיד לך, ההפרש ביני ובינך בסך הכל הוא 90 אגורות. זה בדיחה. מה זה המציאות? אתה אמרת שקר. זה לא תשובה לשאלה. רגע, עוד לא עניתי. אתה רוצה לענות? עוד לא עניתי. חכה. אתה נגע בקצה. אמרת שלימדו אותך מהבית שכל מי שפושט יד לתת, נכון? כן. אני בטוח שאם היו שואלים את אמא שלך כשאתה היית אז בסמים,
אם לתת לו 10 אגורות או שקל, היא הייתה אומרת לא לתת לו גרוש. איזה טעות. למה? למה? אני אגיד לך רגע. אל תגיד אמא שלי. חכה, אני אגיד לך למה. אמא שלי הייתה נותנת לסבקה שברוסית זה כן. חכה, אני אגיד לך למה. כי אם נותנים לילד שקל ועוד שקל, הוא קונה עוד מנה. והוא נהיה מסומם יותר, הוא לא מקבל תרופה, הוא מעמיק את המחלה, מעמיק את המחלה. אז אני אמרתי לתת מעט כדי לצאת חובת מצוות צדקה, אבל אתה אמרת תן לו לפתהן, תן לו עוד שקל ועוד שקל, הוא יקנס. במקום שיפרוץ לך את הבית וישתוק את הבית שלך. אז החילו. אז אתה לא דואג לו. אתה דואג שהוא לא יפרוץ. אני דאגתי שהוא לא יחלה. אני אגיד לך משהו יותר טוב. כן. אל תיפגע. אני תבין מהי מחלת ההתמכרות של נרקומן. כן. ואולי כל ההבנה והתובנה שלך בקשר לעשר אגורות ולשקל ישתנה. אתם לא מבינים שנרקומן חולה במחלה ארורה. די. שיש בו מכוחו של השטן. די. אתם לא מבינים שזה שטן. די. עד שבן אדם לא יש שם, לא יבין. די. די. אני אסביר לך עכשיו משהו. אתה לא יודע להגיד טעית, חבל. לא, אני אסביר לך משהו. אתה לא יודע להגיד טעית. חכה. אתה יודע מאיפה אני באתי? אתה באת מרחובות. ואני באתי מכרם התימנים, ואני הייתי יושב עם אנשים שהיו צוללים לי בהרצאה. צוללים, ככה. אתה ישבת. אין לי לדבר. אני לא ראיתי את המחטים, ראיתי את הבקבוקים. אל תשאל. ראיתי. חכה. ואני לא הוצאתי 50 שנה מאות ואלפים מהם. יש לי סרט שקוראים לו בנייני האומה, שמדבר שם רוני שיקי, שהביא אותי יום אחד אליו לגג לדבר ל-40 כאלה. ואתה יודע ש-15 מתוכם היום אברכים מערב מחר. תודה להם. אז רגע. תודה. אז אל תלמד אותי אם אני מבין או לא. מבין לא פחות ממך. טיפלתי בהם רגע. וקיבלתי גם אות הוקרה ממשטרת ישראל לפני 25 שנה. עד שהייתי בכרם התימנים, היו זורקים רימונים על ניידות. כשאני הגעתי לשם, אתה יודע מה נהיה? נהיה 100 שערים. במקום סמים היו מוכרים סידורים. סידורים. אני עזרתי לאנשים מכרם התימנים. אני. גם אני. אני הסתובבתי בכרם ואני אביא לך. גם אני. של המנדטורים שלך. גם אני. שאני הבראתי אותם ממחלת. גם אני. אני לא רוצה להתעלם ולהכניס את הגאווה. חס ושלום. אתה תמשיך ברחובות. כל אחד. עומד בן אדם בצומת. מבקש כולה שקל. תן לו, איך אומרים, שהיד פתוחה, היא פתוחה גם לתת וגם לקבל. זה מה לימדו אותי החיים. רגע, חכה, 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 רגע. זה למדת עם נרקומנים. עכשיו הם אלה שהם לא כאלה. אתה מוכן לתת 1,000 שקל בשביל שיהיה דיסקים? בוא אני אגיד לך משהו. כן או לא? בוא נראה את התרומה. בוא נראה את התרומה עכשיו. מה מחיות כפיים? מה יש, מה יש? אסור? רק לך? רק לך? דקה, למה אתה מלבין את פניי? אולי אני מרות שאין לו תאים? אולי לי יש רק 10 אגורים? למה אתה מלבין את פניי? אין לי 50 שקל, אני חי מביטוח לאומי. אלווה לך, למה אתה מלבין? אלווה לך. אלווה במקומי, אתה יש לך אוניות מזומנים. איווה, אני יש לי חמימי תחלות אלה. ואיך אתה מגיע אליי? הופ, אולי אתה מזומנים. עוקב, למה אמרת לי כמה לתת? למה אתה אומר לי? למה אתה אומר לי לתת שקל? למה אתה מלבין את פניי? אולי יש לי 10 אגורות. למה אתה מלבין את פניי? אולי אין לי 1,000 שקל. אתה קשה מאוד להלבין, אם אני אלבין לך את הפנים תהיה אשכנזי. קשה מאוד, קשה מאוד. את התשובות שלך. אף פעם, אף
תגיד לי תתרום, אולי אין לי, אולי אני בן אדם עני, ואני נחנק. אתה בן אדם ערי, עני שיש לו מרצדס שחורה. איך אמרתם? למלשינים לא תהיה תקווה. למלשינים לא תהיה תקווה. אני אין לי צ'יפטיות של 2 מיליון שקל. כל העובדים שלך עם צ'יפים, טיוטות, כל הצבעים, כל הסוגים. בדרך לתבור תעלו הטיוטות. אלוהים יודע, אלוהים שלי יודע מה אני תורם, ואני יודע מה אני תורם. אשריך. אני אתרום למי שאני לא חסר לי כלום. ברוך שמו. אני באתי מ-100 קילומטר מתחת לאדמה, מ-100, ואנשים יודעים. אני תרומנתי, אלוהים ירים אותי כל כך גבוה שלא חסר לי כלום. אבל אני אתרום איפה שהנשמה שלי אומרת. יפה, לא וגם אתה אני. תגיד לי אלף, וגם אני. ולא המלשינים יגידו את מרצדת. בן פורת יוסף, שאני מעריץ לך בכל מצב. תהיה בריא מתון. אני מעריץ לך בכל מצב.